שלוש ברשת, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית שמביאה לכם את המיטב מהרשתות החברתיות עם הנסים החמים ביותר שעל הפרק. מיד נדבר על פרסת מצד הדגלים, ההשתלחויות של חברי הכנסת החרדים בממשלת בנט לפיד, וגם פרשת מותו של הקצין בכלא הישראלי. אבל קודם כל, עדכון החדשות. בשעה זאת שתי שריפות גדולות בערי ירושלים. עשרות צוותי כיבוי פועלים באזור הר הרוח הסמוך לנווה אילן, ובמוקד נוסף בהר איתן. השריפות הללו משתוללות כבר כמה שעות, 29 צוותי כיבוי אש, בהם 78 לוחמים משתתפים בפעולות הכיבוי. ממה שאנחנו מדווחים, טרם הושגה השליטה על האש, כוחות משטרה מפנות תושבים, בעיקר באזור קיבוץ מעלה החמישה. השריפה הזאת משפיעה גם על תנועת הרכבים ותנועת הרכבות. היציאות מכביש מספר 1 למחלף חמד בשני הכיוונים חסומות. נחסמו גם בשני הכיוונים, כביש 425 חסום בשני הכיוונים, וגם הכביש בין הר אדר למעלה החמישה. תנועת הרכבות בין ירושלים לבין נמל התעופה בן גוריון גם כן הופסקה. רכבות בקו הרצליה ירושלים יסיימו את נסיעתן בנמל התעופה. על פי חלק מהדיווחים שאנחנו מקבלים, ישנם מטיילים גם באזור. אנחנו לא יודעים אם הדיווחים הללו מדויקים לחלוטין. מסוקים של המשטרה בינתיים מחפשים אחר המטיילים. קובי בורנשטיין, כתבנו, אתה נמצא בפקק בכביש מספר 1, אנחנו עם הדיווח שלך. צהריים טובים, יונתן, בדיוק כמו שאמרת, השריפה פרצה הבוקר בערי ירושלים, שתי שריפות שונות, אחת באזור הר איתן ואחת באזור נווה אילן. יש עשרות צוותי כיבוי, 29 כבאיות, 10 מטוסי כיבוי, וגם מסוק כיבוי ומסוק חוזי של המשטרה שמטפלים באירוע. קרוב ל-100 לוחמי אש פועלים במרחב. האש מתקרבת לבתי תושבים בקיבוץ מעלה החמישה, והמשטרה התחילה לפנות את הבתים. רק עדכון קטן שבעקבות השריפה נחסם לתנועה מחלף חמד, גם כביש 425 לכיוון נטף, והכביש המחבר בין הר אדר למעלה החמישה משני הכיוונים. גם תנועת הרכבות וקו תל אביב ירושלים וקו הרצליה ירושלים יתחילו ויסיימו את הנסיעה בנתב"ג. ועוד עדכון קטן, שבעקבות השריפה גם מסתיים הדיון במשפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. מוקדם יותר נערכה במקום הארכת מצב בהשתתפות השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה ונציב כבאות והצלה רב תפסר דדי שמחי, והם הקימו חדר פיקוד לניהול המצב בכניסה לתחנת הדלק בנווה אילן. שריפה נוספת שקיבלנו עליה דיווח עכשיו בקיבוץ דן בגבול לבנון. יש במקום שדה מוקשים והאש מתפשטת לשדות החקלאים באזור ולבתי הקיבוץ. עדיין לא התחיל פינוי, מנסים להשתלט על השריפה לפני שהיא תגיע לקיבוץ, וככל הנראה מדובר בהצתה מכוונת. כן, אנחנו לא יודעים אבל בינתיים מה גורם לשריפות בערי ירושלים. אנחנו עדיין לא יודעים, השריפות שהשתוללו בשבוע שעבר, נזכיר, היה ממש ליד שריפות שהשתוללו, ואז דובר שככל הנראה הממצאים במקום הובילו לכך שככל הנראה זה הסתה מכוונת. מה הוביל לשריפות היום עדיין לא ידוע. קובי, עכשיו ראינו מספר דיווחים על כך שייתכן שיש גם מטיילים באזור, הדיווחים האלו לא מאומתים, אבל בינתיים המשטרה מזניקה מסוקים לחפש אחר מטיילים אפשריים. נכון, כמו שאנחנו קיבלנו את הדיווחים האלה, גם המשטרה קיבלה את הדיווחים האלה, עדיין לא יצא עדכון רשמי, לא של המשטרה ולא של כבאות אש, על האם באמת ישנם מטיילים שנמצאים ביער. בכל מקרה יש מסוקים גם של המשטרה וגם של כבאות והצלה שסורקים אחר לכודים במידה וישנם ביער. כן, עכשיו קובי, אתה נמצא בעצמך בכביש מספר 1 ברכבך. כמה זמן אתה כבר נמצא שם? הייתי קרוב לשעתיים, אני ברוך השם כבר ממש לפני כמה דקות הצלחתי לצאת. בשעה טובה. לא בדיוק בכביש אחד, אני עוד הגעתי לשם כשכביש אחד היה יחסית פתוח, אבל התנועה בכיוון נווה אילן נחסמה. נחסמה לחלוטין. המשטרה בינתיים לא משחררת לסירוגין את הכביש? עד כמה שהעדכון האחרון שיצא מהמשטרה, כמו שאמרתי, הכבישים שנחסמו לגמרי זה מחלף חמד,
וגם כביש 425 לכיוון הטף, והכביש שמחבר בין הרדאר למעלה החמישה לשני הכיוונים. כן, קובי, בהחלט נראה שהשריפות הללו הפתיעו אולי רבים, למרות מזג האוויר החם, שכמו בכל קיץ, שריפות רבות משתוללות ברחבי ישראל. ראינו הרבה שריפות בדרום בשנים האחרונות, זה בגלל בלוני התבערה, טרור בלוני התבערה. עכשיו פה בערי ירושלים מספר שריפות שאנחנו עדיין לא יודעים מה גורם להם. אנחנו רואים את התמונות כרגע מהשטח של מאמצי הכיבוי. כן, קובי, אז שתי שריפות, המוקדים העיקריים, מעלה החמישה ויד השמונה, מפנים מהבתים תושבים. אנחנו זוכרים שריפות בסדר גודל שכזה בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות? היו שריפות בסדר גודל של כזה בשנים האחרונות. השריפה כמובן הגדולה והמרכזית ביותר, זו השריפה בכרמל. מאז כן היו שריפות שפינו בתי תושבים. לפחות אחת לשנה יש שריפה כזאת. אנחנו לא זוכרים, אבל... אז קובי, בינתיים נודה לך, נמשיך לעקוב אחרי הדיווחים שלך בהמשך, כי מצטרף אלינו אדי אהרונוב, דובר מחוז ירושלים בכבאות והצלה, שלום לך. שלום רב. תוכל לתת לנו תמונת מצב של השריפות? אין לנו כרגע שליטה על האש. האש כרגע מתפשטת באזורים, עיקר הלחימה באש שלנו מתרכזת במעלה החמישה, וביד השמונה, היא מתחילה גם כן לרדת מעט במדרון לכיוון אבו גוש. יש לנו עשרות צוותים שפרוצים פה בשטח, עם סיוע של עשרה מטוסי כיבוי שהם התחילו להטיל גם על קו הבתים, דבר נדיר לכשעצמו. זה נועל שהוא מאוד נדיר, בסיטואציות כאלה הוא הכרחי כדי שהאש לא תתפוס גם בבתים שאליהם היא מתקרבת. כפי שדיווחתם נכון, קיבוץ מעלה החמישה הפונה, ואנחנו פועלים שם בכוחות רבים באזור. יש עוד מוקדים שצפויים להתפנות אולי בזמן הקרוב, בשעות הקרובות? מה שקורה כרגע, זה תהליך אופייני בשריפות מהסוג הזה, שיש דילוג של אש מהמוקדים שבהם היא בוערת למוקדים נוספים. זה בגלל אופי הצמחייה שתומך פה באזור. המוקדים האלה יש להם פוטנציאל להתפתח אחרי זה לשרפות גדולות בעצמם, ואנחנו בסוג של מרדף אחריהם, וככה זה עובד. אדי, קיבלנו דיווחים על כך שאולי יש מטיילים באזור. אתם יודעים משהו לומר על העניין הזה? לא ידוע לנו על מטיילים, אבל אני יכול לומר לכם שהרמנו מספר אמצעי חוזי, הפעלנו מספר אמצעי חוזי, כולל אמצעי חוזי. כן, אדי אהרונוב, אנחנו ננסה מיד לחזור אליו. נראה שהקו נפל עם אדי. כן, אם כאמור, שריפה גדולה משתוללת עכשיו בשני מוקדים בירושלים, שתי שריפות, עשרות צוותי כיבוי, עשרות לוחמי אש שמשתתפים בפעולות הכיבוי. תושבי קיבוץ מעלה החמישה פונו מבתיהם. יש לנו חסימות של כבישים. אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם איברהים, בעל מסעדה באבו גוש, ממש סמוך למוקד השריפות. שלום לך. כן, שלום לכם, שלום לכם. אתה יכול לתאר לנו מה קורה עכשיו סביב היישוב? כן, תראה, באבו גוש עוד לא, טוב, תודה לאל, עוד לא הגיע לאבו גוש עצמה, אבל הכל חסום, כל הכבישים חסומים, וכל הריח של השן נכנס לבתים באבו גוש. אפילו הצבע נהיה צבע אפור ואדום, כאילו אתה מרגיש שאתה בתוך האש, אבל האש עכשיו יותר באזור מעלה חמישה ויד שמונה, זה קצת צפונה מאבו גוש. אבל כל הדרך למעלה חמישה וליד שמונה, אתה חייב לעבור דרך אבו גוש, אבל הכל חסום כרגע, ואני מקווה שזה לא יתפרץ לבתים, כי אנחנו ממש שכנים, בית ליד בית, מעלה חמישה ואבו גוש, ואחד ממשיך לשני. אבל עדיין לא הגיע לאזור יציר שלנו, אלא מתמקדת באזור יותר מעלה חמישה, והם עובד לאזור יד שמונה, והנה הצבטים והמטוסים, אנחנו שומעים את המטוסים מעל אבו גוש, מרחפים, והרבה מטוסים, הרבה תנועה שמגיעה כדי להשתלט על האש, והלוחמי האש עושים עבודה טובה, אני מקווה,
הנה, אנחנו מקווים שעד השעות הקרובות ישתלטו על הסיסה. וג'אודת, בינתיים אתה מתאר, מריחים את השן בכל היישוב, אבל בינתיים לא פונו בתים אצלכם. לא, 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 לא. לא, לא רק ביישוב, בכל בית, כן. בכל רכב אתה מריח, אתה רואה את השן. הצבע של באוויר, אתה מראה אש, הכל אש, הכל אספר, הכל קשה. אנשים קשה להם לנשום, אני את אמא שיצאה מהמרפסת, הכנסתי אותה מיד בפנים, כי היה לה קשה לנשום בחוץ. מישהו יש ממש ממש בעיות, משמע זה קשה מאוד, אז אני לא ראיתי, ראיתי הרבה שריפות, היו הרבה שריפות באזור, אבל כזו עוד לא ראיתי את האפקט שלה כל כך מהר, אולי בגלל רוחות, אני לא מבין בזה, אבל זה מאוד מאוד מסוכן. כן, אז מלבד השן, אתם רואים גם את האש מהיישוב, מאיפה שאתה נמצא? כן, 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 רואים את האש, עדיין לא השתלטו, אנחנו רואים את האש ממש ממש הכל כאילו אדום, ממש רואים, אבל לאט לאט... אתה זוכר שריפות בסדר גודל כזה בשנים האחרונות? היה לפני שנתיים שלוש באזור נווה אילן, וגם כן באותו אזור, בבאדי, היה שריפות כאלה, היה אז שהגיעו מטוסים, אפילו השתמשו במטוס סובר טנקר מארצות הברית שהגיע לכאן והיה השתלט על השריפה. אני מקווה שלא צריך יותר מדי, אני מקווה שהשתלטו, אבל בינתיים אני, מה שאני רואה שקשה לצוותים בינתיים, מנסים להשתלט על מוקדי השריפות, אבל עדיין אני לא רואה שעדיין הצליחו. איך אתה מרגיש? יש חשש מההתפשטות של האש או שאתם מרגישים בטוחים באופן יחסי? לא, לא, לא בטוחים בכלל. לא בטוחים בכלל, לא. אני ממש, אני מרגיש, מקווה שגם שלא תגיע אלינו, כי השריפה לא יכולה, תלוי ברוחות. אומרים שהרוחות מאוד חזקות, יכולה לקפוץ ממקום למקום אחר. אז זה ממש ממש מפחיד. לכן אנחנו מקווים מאוד שהשתלטו הצוותי על השריפה, או שלא יצטרכו לעוד יותר זמן. כי אומרים שהרוחות לא עובדות למען לחבות האש, להפך הוא נכון, אבל יש הרבה כוחות, מלא כוחות, מטוסים, זה מלא מלא מלא, יש הרבה תגבור בכל הארץ, כן. אבל אני מקווה שישתלטו, לא פשוט, לא נראה פשוט, לא ראיתי שריפות כאלה בזמן האחרון, לא ראיתי כזה דבר. טוב, בהחלט נקווה שכוחות הכיבוי יצליחו להשתלט במהרה על השריפות. ג'אודת אברהים, בעל מסעדה באבו גוש, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו, ובינתיים אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי השריפות הגדולות בערי ירושלים, אחת בהר הרוח שבסמוך לנווה אילן, השנייה בהר איתן, עשרות צוותי כיבוי אש מנסים להשתלט כעת על השריפות, ללא הצלחה כרגע, כפי שמדווחים לנו מכיבוי אש. בשל השריפות גם נחסמו היציאות מכביש מספר אחת למחלף חמד בשני הכיוונים, גם בכביש 425 נחסמו הכיוונים, נחסמו נתיבי הנסיעה לכיוון נטף והכביש בין הר אדר למעלה החמישה. גם תנועת הרכבות בין ירושלים לבין נמל התעופה בן גוריון הושבתה. כאמור, טרם הושגה שליטה על האש, אנחנו ננסה להתעדכן גם בהמשך השידור לגבי מצבה של האש בשעה הזאת. טוב, ועד שנחזור לדבר על האש, נעבור קצת לעניינים שסקרנו היום את הצייצנים ברשתות החברתיות. אתמול מתקפה חסרת תקדים של חברי הכנסת החרדים נגד הממשלה שתקום ביום ראשון הקרוב. אמירות קשות מאוד, שם רשעים ירקב, זאת לא הפרדת הדת מהמדינה, זאת עקירת הדת מהמדינה, הממשלה תחריב את השבת הקדושה, וגם קריאה לבנט להוריד את הכיפה. בואו נראה. אני חושב שמוגזם, מובייש את הכיפה שהוא לובש. אני חושב שזו חוצפה גדולה. אחרי שהוא חתם על כל הדברים מה שהוא עשה כרגע, הוא צריך להוריד את הכיפה. לפחות שכולם יבינו שהוא רפורמי. כן, ליצמן לא חוסך במילים קשות, וכך מצייצת אורלי גולדקלנג, סגנית עורכת מקור ראשון.
מתנגדת ביותר לצעדים של בנט, מתבטאת בנחרצות נגד הממשלה שבדרך, אבל לא מוכנה לשמוע מנבחרי הציבור החרדים מי הוא דתי. עם כל הכבוד, גפני, דרי וחברים הם האחרונים לחבר בין רמה דתית למוסריות פוליטית. יועץ התקשורת החרדי, מני גרה שוורץ, התייחס דווקא לחלק אחר במסיבת העיתונאים, חלק שבו קרא גפני לחרם תקשורתי על ימינה, כך הוא מצייץ. כעת שמעתי את הטקסט המלא של גפני, פונה לעיתונאים החרדים, אל תיתנו להם דריסת רגל. בקונטקסט המלא, גפני מבקש לא לראיין או לתת לנציגי ימינה סיקור רועד בתקשורת החרדית. גם אם לא אוהב את כל המילים שגפני אמר, מסכים איתו בנקודה הזו, חבריי, זה צעד נכון, מקווה שיקשיבו לו. האם גם אתם חושבים שלגיטימי לבקש מעיתונאים לאחרים מרואיינים? בכל מקרה, אחת הסיבות המרכזיות לכעס של חברי הכנסת החרדים על הממשלה החדשה, היא הכוח הרב של ליברמן, שגם סימן את המפלגות החרדיות. הבוקר פרסם ישראל כהן, עיתונאי קול ברמה, טור בעיתון הארץ, שבו הוא מסביר למה החרדים לא מצטרפים לממשלה החדשה. הוא כותב, כל זמן שבנט, איילת שקד והשמאל משתפים פעולה עם ליברמן, הם למעשה מתנכלים למגזר של מיליון איש. זו אינה ממשלת שינוי, אלא ממשלת הדרה והחרמה. כך כותב ישראל כהן, שמצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון. צהריים טובים, ישראל. שלום, שלום וברכה, צהריים טובים. כן, אז אני רוצה לשאול אותך, הממשלה הזאת בולעת הרבה צפרדעים, כי מי ימין שימינה תשב עם רם, או אתה יודע מה, שרם תשב עם ימינה ותקווה חדשה, כשבימין קוראים לרם תומכי טרור, אז אם הם יכולים למחול, למה חברי הכנסת החרדים לא יכולים? כי פה יש יותר מזה. פה אנחנו באמת מדברים על משהו שליברמן מ-2019, מהבחירות הראשונות שגרמו לסבב הזה, לאי-יציבות, שצריך לזכור שהיא התרחשה בגלל ליברמן. ליברמן עשה פורש מתפקידו כשר ביטחון, ובעצם מבקש להוביל לבחירות, כשהמחלוקת אז היא על חוק הגיוס, לא משנה. אנחנו במשך שנתיים מסתובבים סביב הנושאים הללו של דת ומדינה, והוא בשנה האחרונה, בפעם הראשונה, עוד מילא שם רק את חוק הגיוס כנושא, בפעם האחרונה ראינו את הסרטונים שדיבר על פשוט ממשלה ללא חרדים, ואמר את זה במפורש בסרטונים ובמודעות, בכרוזים, ואפילו התראיין... כולנו זוכרים את סרטון המריצה, כן, הזכור לשמצה. עם המריצה לזבל. ועוד יותר, מילא אם עכשיו היה אומר, חבר'ה, בסדר, כל זה היה מילים לבחירות, או לא אומר את זה במפורש, נותן תחושה כזאת, אבל אפשר, יש על מה לדבר. לא, הוא מבחינתו שנה, שנתיים, שהחרדים יהיו בחוץ, ושיתנו לו באמת לעשות הכל כדי, מה שנקרא, לקעקע את ה... גם נושא הדת, אבל גם פגיעה בציבור החרדי. ולכן אני חושב שליברמן הוא פה סמן. גם צריך לזכור שיש לו כוח בלתי מוגבל, כוח שלא היה להרבה מאוד פוליטיקאים במשך שנים רבות. תמיד הרי יש איזשהו איזון, יש בלמים. הרי ברגע שיושב ראש ועדת הכספים, למשל גפני, היה מסיעה אחת, והליכוד היה החזיק במשרד האוצר, לא פעם אני זוכר שגפני עצר דברים, או זאת אומרת יש לה הוא מנוף לחץ על שר האוצר, ולשר האוצר מנוף לחץ על ועדת הכספים. ברגע ששניהם נמצאים באותה מפלגה, ובפרט מפלגה כזו שאנחנו יודעים, אין בה הרבה דמוקרטיה ואין בה כמה קולות, כן. כולם זוכרים עם המנהיג, אז אני חושב שזה, אתה יודע, טעם לפגם יותר מזה אפילו. אז אתה יודע מה, אני אשאל אותך בכל זאת, האם יש תמימות דעים בקרב חברי הכנסת החרדים, שצריך להישאר באופוזיציה, או שאולי דווקא יש קולות מתוך המפלגות שאומרים, אולי נצטרף לקואליציה הזאת. תראה, בוא נגיד את זה ככה, יש כאלו לא בחברי כנסת, אולי ביותר מובילי דעת קהל, שאומרים, האם לא אמרנו ועשינו טעות שהלכנו עם נתניהו ממש לברית מוחלטת, לבלוק, והיינו צריכים ככה להביט לצדדים. אבל מצד שני, שוב, צריך לזכור, זה לא שהיה פה איזו אפשרות, אלא ליברמן סימן פה איזושהי מטרה, אמר ללא נתניהו, ללא החרדים, וזה אותו דבר, בינתיים הוא לא זה שמסכים. אני חושב שלפחות בשלב הראשון, אני לא רואה כרגע, אתה רואה את המתקפות המוגברות, גם בעיתונות החרדית, כן. הממסדית, וגם חברי הכנסת, הן של ש"ס, הן של יהדות התורה, אני לא מזהה בינתיים, כי מה יהיה עוד חודש, עוד חודשיים, עוד חצי שנה?
לא יודע, תראה, גם יש הבדל, יש לפעמים שאפשר לשתף פעולה בחוקים מסוימים, לא יודע, אני אומר העברת תקציב, אבל זה לא... אז ישראל, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב איתך, אחרי מה שחברי הכנסת החרדים יעשו בעתיד. בוא נראה קודם כל שתושבע בממשלה ביום ראשון. ישראל כהן, עיתונאי קול ברמה, תודה רבה לך על הדברים האלה. כן, אז לעניין הבא שלנו, האם פרסאפ מצעד הדגלים הגיע לסופה? לא כל כך בטוח. אחרי שהמשטרה סרבה לאשר את ואי המצעד שאמור היה להתרחש מחר בירושלים, הקבינט המדיני-ביטחוני נדרש להתערב, ולבסוף אושר כי המצעד יתקיים ביום שלישי הקרוב במתווה שיוסכם על המארגנים ועל המשטרה ביחד. חבר הכנסת איתמר בן גביר כבר הודיע כי מבחינתו דחיית המצעד היא כניעה לטרור, ובכוונתו לצעוד מחר. בכל זאת. אבל בקבינט דווקא נשמעו מרוצים. כך ציצה השרה מירי רגב. מצעד הדגלים יערך בשבוע הבא, כל החלטה אחרת הייתה מהווה כניעה לטרור, ואני שמחה שקיבלנו בקבינט את ההחלטה הנכונה למדינת ישראל. מנגד, שר הביטחון לשעבר בוגי יעלון דווקא פחות מרוצה מהכינוס המיוחד של הקבינט לעניין הזה, וגם ממשיך בקו התוקפני נגד גוש הימין. בואו נראה את הציוץ שלו. ראשי קואליציית השינוי, מקווה שלאחר השבעת הממשלה לא תכנסו את הקבינט לדיון על מצעד הדגלים, ותודיעו שהוא יתקיים במועדו ביום ירושלים בעוד שנה. אל תיתנו לגולם, סמוטריץ' ובן גביר, שקם על יוצרו נתניהו, לנהל את המדינה, אלו הדברים של משה יעלון. כן, אז מצעד הדגלים יתקיים בשבוע הבא, מיד נדע באיזה מתכונת, ובינתיים אנחנו רוצים לשמוע מאחת המשתתפות של המצעד, מי שהייתה אמורה לצעוב מחר, דבורה מסטבאום מתנועת הנוער אריאל, מה הולך לקרות? צהריים טובים, דבורה. צהריים טובים. אז טוב, קודם כל אני רוצה לשאול אותך, האם את מאוכזבת שהמצעד נדחה לשבוע הבא? אני מאוד מאוכזבת. רצינו לצעוד במתווה המקורי, בראש חודש תמוז, ללכת בעיר העתיקה, בשערי ירושלים, במקומות שקדושים לנו, שאנחנו רוצים ללכת שם בגאווה ובגאון. וזה עצוב לי לראות שככה נכנעים הטרור. אבל בכל זאת, המצעד כן יתקיים בשבוע הבא. אבל זה לא המתווה המקורי. מה שמדברים עליו זה ללכת במקומות אחרים שהם חשובים לנו לא פחות, אבל אנחנו רוצים ללכת במתווה המקורי, בעיר העתיקה, במקום שקדוש לנו, בחודש שאנחנו לקראת החודש של חורבן ירושלים, בי"ז בתמוז, ועכשיו ללכת בצעדה של צמיחה, בצעדה של גאולה, ללכת במקומות שקדושים לנו, בשערי ירושלים, בעיר העתיקה, ולפי המתווה המקורי. למרות שהמשטרה למשל לא רוצה לאפשר את המעבר של המצעד בשער שכם, בעיר העתיקה, יכול להיות שאולי מסיבות ביטחוניות כן עדיף לדחות את המצעד? אנחנו רוצים לעשות הכל לפי המתווה של המשטרה ולפי החוק ובצורה מסודרת, וכמו שכל שנה מותר, אני חושבת שגם השנה יש אפשרות לאשר את זה, ולראות שאפשר ללכת במקומות האלה, וזה עניין של קניין הטרור, ואם מספיק ביטחון ומשטרה והצבא שיהיה איתנו, אני חושבת שבאמת הכל יהיה בסדר, ואפשר לראות שאנחנו רוצים ללכת ורוצים לעשות את זה בצורה שהיא טובה ובצורה שהיא חוקית, ועם ישראל צמא לדבר הזה, רוצים לצעוד בירושלים, בגאון, במקומות שלנו, בעיר העתיקה, בשערי ירושלים. ואת חושבת שחבר הכנסת איתמר בן גביר, שאמר שהוא מתכוון לצעוד מחר בכל זאת, עושה החלטה נכונה עם ההכרזה הזאת? אני לא נכנסת להחלטות של אנשים אחרים, אני יודעת שאני רוצה לצעוד לפי המתווה של המשטרה, לפי מה שהמשטרה מאשרת, אבל במתווה המקורי שלנו, שכן הולכים בעיר העתיקה וכן הולכים בשער שכם ובשער העריות, איפה שהצנחנים נכנסו, וזה מקום שצריכה להיות ריבונות שלנו, ואנחנו רוצים ללכת שם בשמחה ובגאון, והנפח לא מפחד מדרך ארוכה, ואנחנו נלך בשמחה ובשירים וריקודים. דבורה, תודה רבה לך על השיחה הזאת ותהיו חזקים, ואני מקווה שכן תוכלו בסופו של דבר לצעוד ושכולם יהיו מרוצים ממה ש... מהאופציה שכן יש. דבורה מסטבאום, תודה רבה. בכיף, תודה. טוב, אנחנו רוצים לחזור עכשיו לשריפות בערי ירושלים. מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון תפסר אייל כהן, סגן מפקד מחוז ירושלים בכבאות והצלה. שלום. שלום, צהריים טובים. כן, אז מקודם הבנו שעדיין אין שליטה על האש, האם המצב שונה עכשיו? לצערי עדיין אין שליטה על האש, אנחנו עובדים בצוותים מתוגברים, כ-56 צוותים מרחבי המדינה, כמובן רובם ממחוז ירושלים, בנוסף אנחנו עובדים עם 10 מטוסים מהאוויר,
בשעה האחרונה התווספה לנו עוד שריפה באזור ארטוב, סליחה, באזור עמק הארזים, טור סיני. גם שם כרגע אנחנו עדיין בלי שליטה. זה המצב כרגע. מבחינת הפינוי תושבים, אנחנו פינינו את כל היישוב מעלה החמישה, כולל את המלון שנמצא שם, אבל בינתיים, ברוך השם, אין לנו נפגעים. יש צפי לפינוי של בתים נוספים, ביישובים נוספים בשעות הקרובות? תראה, כמו שציינתי, השריפה מתפתחת, וצערנו יש גם רוחות חזקות שמשפיעות על ההיקף של השריפה וההתפשטות שלה. נכון לרגע זה אין עדיין צורך לפינוי ביישובים נוספים באזור. במידה ויהיה צורך, אז כמובן נעשה את זה בשיתוף פעולה עם המועצה ומשטרת ישראל. טוב, נאחל לכם הרבה בהצלחה בעבודה החשובה שאתם עושים. תפסר אייל כהן, סגן מפקד כבאות והצלה, מחוז ירושלים. תודה רבה. תודה, יום טוב. כן, ועכשיו אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ומיד לאחר הפסקת הפרסומות, זמן כנסת עם יערה זרד.